כן. טוב, שלום לכולם, שמחים מאוד לפתוח את הפודקאסט הראשון של מחלקת נוער הר חברון. <אז> בכל פודקאסט נפגוש אנחנו צוות מחלקת נוער, נדב מנהל אהבה, ואני אסנת מנהלת מחלקת נוער, איש מקצוע אחד שנדבר איתו על משהו שמעסיק את הנוער הזה בגיל ההתבגרות, אותנו כהורים לנוער בגיל ההתבגרות. שווה <אז> לכם והיום... מאוד מאוד להקשיב לנו, אנחנו באמת שנים של ניסיון פה. בהר חברון. בקיצור, זה הולך להיות כאילו ויראלי ברמות שאתם לא מדמיינים. <laughs> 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 נמצא איתנו היום בועז כהן, מטפל משפחתי, ואנחנו נדבר על הורות רגע, בגיל ההתבגרות, <laughs> איך אני... אנחנו בעצם הורים משמעותיים בגיל הזה. <laughs> <laughs> רציתי רק להגיד, אסנת, בועז כהן, ידיד ותיק, מי שלא מכיר אותו למאזינים שלנו, מטפל משפחתי, מדריך הורים, נמצא פה בהר חברון, עובד בקריית ארבע. כבר הרבה שנים אנחנו בקשר, תענוג לעבוד איתך בו, אז כיף להיות איתך בפודקאסט. מה, לא דמיינו שנגיע לכאלה מחוזות, וסתם, באמת זו הזדמנות ככה שאתה תביא מהעולם ואתה והדברים שאתה רואה בקליניקה, ואנחנו מהזווית שלנו, אסנת, של מה שאנחנו מתמודדים פה. תודה, תודה, כיף להיות כאן. כיף להיות כאן. אז נתחיל בשאלה. יאללה, שאלה. יאללה. Um, למה בכלל צריך הדרכה הורית? מה השתנה היום? ההורים שלנו, בטח הסבים והסבתות שלנו, כנראה לא הלכו להדרכה הורית, נראה לי. גם um, לא היה פודקאסטים, אסנת. לא היה פודקאסטים, <laughs> נכון. <laughs> היום הם צצים כל, בכל מקום, אבל לא היה. Um, אז מה, מה השתנה בעצם? כן, זו שאלה מעניינת. מה, מה בעצם השתנה? למה אנחנו בעצם מדברים כל כך הרבה על הורות ועל על משפחה? אני חושב שקרו כמה דברים מאוד מעניינים בעולם, אבל אם נתייחס אולי לשתיים מתוכם, אז האחד זה העולם הוא דמוקרטי יותר. כלומר, אנחנו בעבר העולם היה יותר, בלי קשר להורות, לפני משפחה, בכלל, בעולם בכלל, העולם בעבר היה... יותר מלוכני, פחות היה. היית קם בבוקר, לך לעבוד. לך לעבוד. העולם היה באמת מקום שהיה בו סמכות, היה בו היררכיה, להתקשר, אימא להתקשר למפקד בצה"ל, מי היה מתקשר בכלל? נכון, היה איזשהו משהו במרחב של ההיררכיה והסמכות, שהיה מאוד מאוד ברור. וגם בתוך המרחב המשפחתי, היה מספיק שסבא מעקם לך את הפרצוף והיית <laughs> מתיישר. <laughs> באמת, היה עובד, היה עובד. <laughs> המקום הזה, המקום הזה שבאמת יש איזושהי סמכות, יש את המקום הזה של ההיררכיה, וזה באמת היה מקום שהוא היה מאוד מאוד ברור. Uh, וזה דבר אחד שהשתנה, אנחנו היום בעולם דמוקרטי, בעולם ש, של שוויון. זכויות. של זכויות. והמקום הזה, בהקשר הזה, יכול להתבטא, הדמוקרטיה תצא אצל, אצל המתבגר לפעמים, בל, למה אתה שתגיד לי מה לעשות? באיזה קטע? אני קובעת על עצמי, למה שתגיד לי? כלומר, המקום הזה שהדמוקרטיה בכלל בעולם, השפיע גם על המרחב המשפחתי. גם במובן הזה שההורים, בעצם המקום הזה הסמכותי שעבד ועבר מדור לדור, הוא כבר בעצם פחות רלוונטי או פחות עובד נגיד, <laughs> וגם מבחינת הקול של המתבגרים, <laughs> זה... <laughs> זה נקרא או עלייה. פעם עבד. בדיוק. אה, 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 והמקום הזה גם, שבאמת המקום הזה של, של המתבגר בעצמו, שהוא גם מבין את זה ואומר, רגע, אם אנחנו עולם שוויוני, אז למה אתה אומר לי מתי לחזור הביתה עכשיו? אה, זה באמת, זה שינוי אחד שקרה, שבאמת בדורות ראשונים לא היה. אה, באמת, בתוך ההקשר הזה, אה, אני חושב שגם העולם, בעבר שילד היה נולד בעולם, איזה, המשפחה הייתה שואלת שאלה אחת שמישהו היה נולד. אה, המשפחה הייתה שואלת, מה היו שואלים? מה אתם אומרים? כשילד היה נולד לעולם, מה היו שואלים? בן עובד. בן עובד. נכון, אתה יודע. בן זה ידיים עובדות, לך לשדה. בדיוק. סתם לא באמת זה היה ככה. כן, אבל למה באמת רצו, בנים במובן הזה, כי בנים זה כוח עבודה. המשפחה שאלה בעצם, מה אתה, בן יקר, תורם פה לסיטואציה. תורם לי, תורם לנו כמשפחה, תורם אולי לחמולה המשפחתית. כשילד נולד לעולם, היו שואלים, מה אתה? תורם לנו. היום כשילד נולד לעולם, מה שואלים? מה מגיע לי? הילד, מה, אומר, מה מגיע, מה מגיע לי? מה ההורים אין. גם שואלים, אני חושבת, נכון. מה מגיע לו. איך ניתן לו את כל מה שהוא לקבל. איך נוכל נכון. להעניק לו את כל מה משהו... ש... בדיוק. אז בעצם השאלה עכשיו זה לא מה אני, מה הילד נותן לי, אלא מה אנחנו נותנים לילד. כלומר, המקום הזה השתנה עכשיו. כל זה... כאין וכאפס לקראת הדבר הבא שאני הולך להגיד. די, זה כבר באמת, מספיק, כאילו קשור. לא, כושב. זה היה. מה שאמרת עכשיו זה כבר מנתיב. סיימנו. השינוי הלא פחות דרמטי, זה כמובן <laughs> השינויים הטכנולוגיים בעולם. השינויים הטכנולוגיים בעולם, ששוב, זה, זה נושא רחב, הוא לא קשור רק באמת רק למשפחה, הוא משנה סדרי בראשית, הוא משנה דפוסים כאלה או אחרים בכלל בעולם, אבל בהקשר המשפחתי, ההורים מרגישים סוג של מהגרים. כלומר, ההורים הם סוג של מהגרים בארץ זרה. מהגר בארץ זרה לא מכיר את השפה, הוא לא מכיר את הניואנסים בשפה, הוא מרגיש חוסר ביטחון, והוא אוהב ככה לקמוע לעמים עברו. ומרגיש גם המהגר הרבה פעמים תחושות של נוחות, הוא לא בקצב, הוא לא מבין. המתבגר או הילד, הם כבר ילידים. הם מדברים את השפה הזאת. עכשיו, אפשר לראות את זה בכל מיני קטנות. אני, אני לפעמים יכול לראות, הבת שלי צוחקת על איך אני עושה סלפי. <laughs> יש לי פרצוף עמום כזה. <laughs> כאילו, כן, אני עושה סלפי, אמרתי... אבא, לא ככה? אבא, אבא לא קורה? ככה, לא עושים ככה. למה יש לך פרצוף סלפי? למה אתה מסתכל עמום שזה עובד? כלומר, איך עושים, כאילו, המקום הזה, וגם אפשר לראות את זה לפעמים גם במקלדת, אתה רואה איך הם מקלידים, איך אנחנו, איך אנחנו שלא נולדנו לתוך המרחב הזה הטכנולוגי, איך אנחנו מקלידים, ואיך הם מקלידים כל כך מהירות עם שתי אצבעות, זה נראה לא הגיוני לנו. אני רק אומר את הדוגמאות האלה כדי להמחיש את המקום שאנחנו בעצם, המקום של ההורה הוא סוג של מהגר בארץ זרה. אז בעצם... אולי כשיש מהגר בארץ זרה... הוא גם כל הזמן מרגיש צורך להיות רלוונטי. זאת אומרת, אם פעם ידענו מה טוב לילד שלנו, אמרנו לו מה אנחנו מסכימים ומה לא, היום לא ברור לנו מה טוב ומה לא, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אנחנו גם מרגישים בדיוק, זאת אומרת, אנחנו מרגישים פה איזה חסרי ביטחון גם. כאילו קצת מתחתם כזה. זאת אומרת, אם פעם הם היו מסתכלים מלמטה למעלה, הנה אבא שלי, הוא יודע הכל הלא, הם יודעים, כאילו הם בשנייה בודקים בגוגל, יודעים, והפוזה הסמכותית שהייתה פעם לא תופסת. הם הפוך, הם מרגישים קצת אהלו. כן, למרות לא, לא. שאני אני חייבת להגיד שעדיין, אולי צריך לחזק את זה, אבל עדיין לנו, אנחנו נגיד על זה אולי מאוחר יותר בשיחה, אבל לנו כ כהורים יש הרבה מאוד מה להביא לילדים שלנו. זה שהם לא בטוחים שאנחנו רלוונטיים, זה לא אומר שאין לנו מה להביא. לגמרי, לגמרי. אבל לגמרי. צריך להתחזק בזה. אבל, אבל, אבל קודם זה... כל, זה... כל אנחנו, אנחנו באמת, לשאלה שלך, השתנו פה גם עולמי יותר, וגם אנחנו חווים את עצמנו כמהגרים בתוך ארץ זרה, ויש לזה השפעות על המרחב שלנו כהורים, ומתוך זה יש לנו צורך לדייק מחדש את המקום שלנו כהורים. כי מה שעבד אולי לה, לה, להורים, והחוויה שלנו בעצם משנה את ה... מזמינה אותנו רגע לבדוק את ההורות שלנו מחדש. זה איפה יש איזה בית ספר כזה? באים, אתה לומד להיות אבא, אימא, מקבל תעודה? בטח, יש תעודות מסודרות, אתה תקבל. בסוף המפגש הזה, נדב, אתה תרימה למיני תעודה. אנחנו מעטים לכל מי שהולך להיות הורה. סתם, אנחנו נעשה פשוט קבוצת תמיכה. נחזק אחד את השני, נגיד שכולנו בהורות הזאת של ה... ונגיד אוהבים אתכם. אז כל מי ששומע על הפודקאסט... לא, אבל אתה צוחק אבל ברצינות. אני חושב שגם אתה נוגע בעוד נקודה, שבאמת המקום הזה של תמיכה. כלומר, ההורים הרבה פעמים, בעבר, גם זה היה הדבר, המקום ששאלה בסבתא או המקום של החמולה, אתה לא תמיד היית לבד. והיום, הרבה פעמים המרחב ההורי, לפחות לחלקנו כהורים, הוא מרגיש בודד, רק אני עם הקשיים, רק אני... והמקום האמת הבסיסי הוא קודם כל לחלוק את זה, ובאמת המקום הזה של קהילה הורית הוא... למרות שכולם מתמודדים. בדיוק, כולם מתמודדים, כולם מתמודדים. אולי גם אנחנו מרגישים לבד בהתמודדות. נכון שיש הרבה במדיה החברתית, הרבה מאוד פוסטים על התמודדות, יש הרבה יותר פוסטים על דברים טובים. לפעמים אנחנו מרגישים מאוד בודדים בהתמודדות, ונראה לנו שכל השאר כן. חיים ממש טוב. התמונות האלה של החופשה, התמונות. שכולם מחייכים, כן. והנה, איזה מדהים היה לנו, למרות שדקה לפני כן כולם התכסחו, <laughs> דקה <laughs> אחר כך כולם מתכסחים, <laughs> אבל הנה, בטיול בזה, וכן. <laughs> קיצור, אז אנחנו מה... נתחיל להעלות כאילו פוסטים של זה, של מריבות קצת, <laughs> <laughs> שאנשים יראו <חזק> שכולנו באותה סירה. טוב, וואו, איזה מדהים, סתם זה... מה, אז איך אנחנו ממשיכים מפה? בסדר, זה העולם הזה, לא, איך אנחנו ממשיכים? אז קודם כל נראה לי חשוב לשים לב זה, השפיע על כל מיני דפוסים של הורות, אני חושב. זה באמת לקח כל מיני מקומות שלנו כהורים. אני חושב שזה לקח גם את המקום הזה של ההורות, אפשר לקרוא לזה הורות נמנעת. הורות שבעצם אומרת, אתה שם, אני כאן, ואחוז שני, שני קווים שלא מגבילים. כלומר, מתוך, מתוך החוויה הזאת ש, שיכולה להיות, יש של חוויה של, של ריחוק, והרבה פעמים מה שיכול להיות המקום של ההורים זה של פחד. שוב, כמו של מהגר, פחד אם אני אתקרב יותר מדי, אולי יהיה פיצוץ. אז אני, אני מעדיף, מעדיפה, אולי לא הגיע אה, קרוב מדי. לפעמים זה גם יכול להיות הורות נמנעת במובן הזה שאני גם אה, אה, נעלב. הוא בני אדם, אנחנו נעלבים. טוב, לא רוצה אותי? שיש, שידפוק את הראש שלו בקיר ושיחזור וש, אליי. Uh, לפעמים זה גם יכול להיות מתוך מקום גם של ייאוש, טוב, אני לא משפיע עליו, אני לא משפיע עליו. איזה, לא איזה, שם עליי. לא איזה. שם עליי. אז זה יכול לקחת, החוויה הזאת יכולה לקחת למקום של, של איזה מקום אימנותי כזה. שבעצם המקום האימנותי, כל אחד חי את החיים שלו, אבל אין איזה מקום של, של ביחד. כלומר, זה יכול ללכת למקום של הורות אה, אה, נמנעת. חשבתי איזה. גם, כאילו, סתם, ההקשר הזה ש... זה, וזה גם דברים שאנחנו נתקלים בהם, שאנחנו רואים אותם... אה... קוראים ששוב, ה ה ה הידע והטכנולוגיה והכמה שהחבר'ה מחוברים מאוד, אחד הדברים שהמון שומעים שילדים אומרים להורים שלהם זה מה, אבל כולם מסכימים, חברים שלי ככה, וכבר כולם יש פלאפון בכיתה ז', ואני האחרונה שעוד אין לי פלאפון. מה שלא תמיד נכון, אבל, אבל הם כאילו מחוברים, מחוותים אחד עם השני, יודעים מה, מה, מה להגיד ואיך זה, ו... ולפעמים אנחנו כהורים נשקיע בזה קצת יותר, אפילו בלבדוק את זה, את העובדות האלה, לעשות איזו קבוצת וואטסאפ לכל ההורים של בנות כיתה ז', ולכתוב שם אחד לשני, כאילו, תגידו לי, גם לכם הבת שלכם אמרה שככה? אתם גם... בעצם להיכנס לחיים שלהם ולא להימנע. כן. בהרבה מובנים אפשר להיכנס לחיים שלהם ולא להימנע. חוץ מאשר לא לפחד מזה שהם אומרים, אתה לא מבין, אתה לא רלוונטי, גם מותר להיות חלק ממה שהם עוברים. מה קורה אצלך בפלאפון, לא לשבת כל ערב ולחפש מה קורה, אבל לבדוק את ההיסטוריה של המחשב, מותר לבדוק, אני חושבת. מותר לשוחח, לא רק לבדוק ברמה של אתה עושה טוב או לא טוב, אלא לשוחח עם הילד שלך על מה הוא עובר. אם אנחנו נלמד לדבר, אני חושבת שמראש ההורות שלנו תהיה פחות נמנעת. אבל זה באמת יפה שכאילו קישרת את זה ש... בסוף, כאילו באמת לסיפור הזה ש... של הפחד, כאילו ההימנעות הזאת, המחשבה הזאת שאתה פתאום לא עורך טוב. והוא אומר לך ש... ש... לכולם כן, ואתה לא, זה מתחיל... רגע, זה... אז גם אני... אפילו לא בלדבר, אפילו במה לקנות להם. ש... שהוא זורק לך איזה מין משפט כזה של... ראית שזה, ל... למה, ל... איך קוראים לו, לא קנו, לא יודע מה, ככה וככה, ולנו... אז אני גם אבא טוב, אני גם אקנה, חכה, תחכה מה אבא יביא לך. כל מיני כאלה, ושוב, זה לא... זה לא היה פעם, זה פעם היה משהו יותר צנוע כזה. מה אכפת לי, אז מה אם לחבר שלך קנו כבר אולי זה דורש מאיתנו ו... להיות הורים שמבררים את הדרך שלנו. לא להיות הורים ש... שמובלים, להיות הורים ש... שמבררים מה חשוב לנו בשביל הילד שלנו, מה אני מאמין של המשפחה שלנו. ואז אנחנו עומדים מול הילדים שלנו, הרבה יותר מבוררים. ולכן יש לנו פה מיליון צפיות, שומעים להסכת הזה. אגב, פודקאסט זה הסכת. הסכת. ככה צריך להגיד, הסכת. וכן, וזה הולך לנצח כולם, כאילו אנחנו... נכון. אז באמת חיים עומר, שהוא באמת... פרופסור חיים עומר, הוא באמת דיבר על הרעיון של הנוכחות ההורית. באמת, על מה שאתם מדברים. זה המקום הזה של נוכחות הורית, זה אני כהורה בוחר להיות נוכח בחיים של המתבגר. כלומר, אני לא הולך למקום ההימנותי הזה. או למקום הזה שאני משתמך בכוח בכל מקרה, ומה שלא יעבוד בכוח, יילך בעוד יותר כוח, שזה גם צד שיכול להיות בתוך החוויה הזאת של ה... חיים אומר, באמת הציע את המקום הזה של הנוכחות ההורית. שהנוכחות ההורית, המושג הזה, נוכחות הורית, בואו ננסה רגע לדמיין, אני עכשיו אביא דוגמה גרועה שעולה לי, אני לא יודע אם היא מדויקת, אבל בואו ננסה <laughs> אותה רגע. בואו בוא ננסה לדמיין. חמות, אני הולך רגע למרחב אחר. לא, לא, נכנסת פה לאזור שצרודקט, לא כדאי. לא לדבר על חמות. אני הולך אגב בכוונה למרחב אחר, שכאילו חמות יש לה כלה מתוקה, שילדה עכשיו ילד ראשון, בשעה טובה, תגידו מזל טוב, מזל טוב, ואז היא בכריתה להיות ככה חמות כמו שצריך, והיא מרימה על הטלפון והיא נמצאת בסופר, בסופר פעם איזשהו מקום, והיא מרימה... היי, hey, מאמי, מה שלומך? איך הולך? איך הולכת ההנקה וזה? תקשיבי, אני פה עכשיו רציתי לקנות לך חיתולים וגם זה, מה את צריכה? ואז הקאלה אומרת לה, וואי, תודה, אבל לא, פחות. אני לא, לא צריכה כלום, תודה. עכשיו החמות מסיימת את, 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 את השיחת טלפון, נכון? מה קורה לה ברגעים האלה? היא יכולה לבחור להגיד, מה? מה היא יכולה להגיד? היא מרגישה 아, שדחו אה, אותה זה? קצת. כן? היא לא רוצה, כן. מה? לא ו... רוצה היא אותי. היא יכולה להתקשר לבן שלה ולהגיד, למה אני מציעה לכם? תדבר עם אשתך. בדיוק. אז אפשר ללכת למקום, שוב, אימנותי. כלומר, למקום של... אוקיי, זה מרחק. מקום של מרחק. אבל אפשר להגיד, אני בוחרת להיות חמות נוכחת בחיים. ואני עכשיו, בשבוע הבא אני אהיה בסוף פעם אני אתקשר שוב, כי אני בוחרת להיות נוכחת בחיים של הכלה שלי. עכשיו, זו דוגמה גרועה, כי, כי זה, זה, קצת, זה, לא, זה לא באמת אחד לאחד, יחסי חמות וכאלות, אני לא, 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 לא עובר לעשייתה, מה שאמרתי עכשיו במובן הזה, אבל אני רק לוקח את הרעיון שאני בוחרת להיות נוכחת בחיים. אני לא יכול, אני, אם, אם אני רגע חוזר למרחב ההורי, אני הורה ואני בוחר להיות נוכח בחיים שלך. אני לא יכול לשלוט עליך. אני לא יכול לשלוט עליך, אני גם לא יכול uh, להשתמש בכוח אולי, במובן הזה שאני עכשיו אשלוט בחיים שלך, אני לא יכול להיות עם המתבגר בכל מקום, אבל אני יכול שיהיה נוכח, שאני אהיה נוכח אצלו. אבל בוא, אז נגיד, מה, מה, בסוף אתה מעלה פה משהו ככה מאוד uh, אפילו פרקטי. שומעים אותנו עכשיו הורים, שוב, עם מיליוני צפיות וכולי, uh, מאזינים. ו ו ונגיד, בטח יש פה כמה הורים ששומעים ואומרים, וואלה, תכלס, אם אני מסתכל על עצמי, יש מצב שאני קצת מפחד מלהיות נוכח בחיים של הבן שלי, או מלהציב לו גבולות ולהגיד לו, הלו, אנחנו כאן. מה אתה אומר להורים כאלה? אתה מבין מה אני שואל? כן, מה, כן, הם כן, אני... קודם כל... הם כל כל מבינים הפעם... את מה שאנחנו אומרים יפה, <אח> אבל מה... איך, כי איך... בסוף מתבגר הרבה פעמים הודף אותם. הרבה פעמים אומר להם, לא מעניין אותי, אל תתערבו לי, אני לא רוצה לספר לכם מה היה לי. זה... ו וזה פוגש את ההורים, שהוא בפחד, באיזה מין, רגע, אולי אני מגזים, אולי זה יותר מדי, אולי באמת אני צריך לסמוך עליו, אני לא מספיק זאת סוג... מה, איך אתה... קודם כל, אני אגיד זה ככה, אנחנו לא צריכים לפחד מהפחד. כלומר, אנחנו מפחדים. אל תפחד מהפחד. רבי, אתה לא אנחנו קודם כל מפחדים, אנחנו לא צריכים להיפעל מזה שאנחנו מפחדים. אנחנו הורים, ואנחנו בני אדם, וזה דבר שהוא טבעי, ואנחנו מפחדים, דבר ראשון. אנחנו לא צריכים כל פעם להיבהל מזה שאנחנו נבהלים, ומה זה אומר עליי כה זה לא אמר שום דבר, זה אומר שאתה מפחד, ואתה אומר <מח> שאתה עכשיו, אתה מתמודד עם ההורות שלך. ו... ובוא תתמודד איתו. זה דבר ראשון, אנחנו לא, אנחנו לא, רוצ... אני, אני לא, רוצה, אנחנו לא רוצים, נראה לי שאנחנו לא רוצים הורות פלסטית, רובוטית כזאת, שיודעת מה לענות תמיד, ויש לה כל דבר חכם להגיד וללחוץ בפ... ב... ב... הייתי בהרצאה הזאת, ועכשיו ההורים ככה. זה לא, זה לא מעניין. זה גם לא, זה, אין דבר גם כזה לא האמיתי, באמת. אין זה דבר לא אמיתי, אין דבר, דבר כזה. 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 אנחנו מדברים פה על מקום שקודם כל, אז קודם כל אני אומר, הפחד הוא דבר טבעי והוא בסדר. ובתוך המרחב הזה של הפחד, באמת אני חושב שהמקום הזה אה, הוא, הוא כמה נקודות. אחד, אני מציע לא להישאר לבד עם הפחד. כלומר, אם, אה, אם יש מרחב זוגי ומרחב הורים משותף, אז להתמודד עם זה ביחד. לפעמים יש איזו חלוקה כזאת, רק אני מפחדת והוא לא מפחד או להפך. בו אפשר לחלוק את הפחד ולראות איך אפשר להתמודד ביחד עם הפחד. המקום הזה של ההורים ביחד הוא כוח, הוא כוח משמעותי והוא כוח טוב, וברגע שיש מקום של הכבוד ושל הקשבה, אז אפשר גם לה... להיות איזשהו צוות ביחד שגם מתמודד עם Source הפחד. אפשר לחלק תפקידים בעצם. כאילו גם לפעמים לאמא יותר נוח להביא משהו, ולאבא יותר נוח להגיד מילה, וממש אפשר... מתחילה מריבה כזה, ואבא אומר... אני הולך לסופר, חברים, אני הולך לסופר. אז זה ההורים באמת, יכול להיות ביניהם חלוקת תפקידים כזאת או אחרת, אבל בבסיס הם ביחד. הם ביחד. יש איזשהו משהו שאנחנו ביחד על אותה סירה. אנחנו לא לבד כאן. אגב, איפה שהם לא ביחד, ילדים יודעים בול להיכנס שם. בול. נכון, הילדים זה... זה האמנות שלהם הרבה פעמים. זה מרחב המחיה לפעמים. אבל אימא מרשה לי. אימא מרשה לי. נכון. אוקיי, לא, אנחנו, אתם יודעים, זה, תוך כדי זה יש פה מטוס, מטוס מניכטוס לתוך המטווח. כן. באמת, באמת המקום הזה הוא קודם כל להיות ביחד, ובתוך המקום הזה זה מקום לפחד. ובתוך המקום הזה גם באמת המקום של להתחבר לעצמי. אני חושב שאוסנה, את קצת הזכרת את המקום הזה, באמת להתחבר לעצמי. המקום הזה של הנוכחות ההורית, זה לא רק מה להגיד לילד, או איזה בדיוק משפטים להגיד, אלא קודם כל עמדה פנימית שלי כהורה, שבו אני מתחבר לעצמי. מה אני רוצה בכלל? איזה רוצ... הורה אני רוצה להיות? מה החלומות שלי לגבי ההורות? איזה אבא אני חולמתי להיות? כלומר, איזה מקום, ש... מה אני מאמין שלי? מה הערכים שלי? מה אני מקדם? מה מפעיל אותי? מה מפעיל אותי? כלומר, המקום הזה שאני קודם כל, ההתמודדות עם הפחד היא קודם כל להיות עם עצמי. המקום הזה שלי לבדוק את עצמי, לראות מה מפעיל אותי, או מה אני רוצה להיות כהורה, אני חושב שזה מקום מאוד מאוד חשוב במובן הזה של הפחד. שלפעמים אנחנו לא מצליחים להרים את הראש מעל המים, כי אנחנו כל כך עסוקים בטירוף. של מה, של המתח הזה שלנו עם המתבגרים שלנו, שאנחנו לא מצליחים רגע להיזכר, שפעם היה לנו אידיאולוגיות, או כדאי שנבנה את האידיאולוגיות האלה, של מי אני רוצה להיות. אני יכולה להגיד שבאופן אישי אני מאוד מאוד משתדלת, פעם בחודש, לקחת הילדים שלי למקום שלא היינו בו. כי יש בזה משהו שאני מרגישה שרגע מוציא לי את הראש מעל המים, ושו... וגורם לי רגע לחשוב מה אני מעבר להתמודדות היומיומית. האם יש לי איזו אמירה כלפיהם? האם יש לי... איזשהו רצון שהם יראו דברים אחרים, שנחווה משהו כמשפחה, ו ואנחנו תמיד חוזרים משם קצת אחרת. כאילו, זה לא פותר לנו את כל הבעיות, גם אצלנו יש מורכבויות, ברוך השם, אבל יש פה משהו שעוזר. אבל אולי גם אפילו סתם, במובן של ה... אפילו עצם מה שאנחנו עכשיו מדברים פה, והורים מאזינים לזה ושומעים את זה, ואומרים, וואלה, אני קודם מרשה לעצמי להגיד, באמת אנחנו מתמודדים, אנחנו בדור. השינויים האלה, אף אחד לא שאל אותנו, אף אחד לא בחר, אע, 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 אמר לנו, אתם מוכנים, אע, לא יודע מה, להיות בדור הזה, הורים? Mm -hmm. וזה חלק, מה, אנחנו פה בסיפור הזה. והיכולת הזאת לקבל את זה, לדעת לבקש עזרה, להקשיב לפודקאסטים, לקרוא מאמרים, להרים טלפון ללא יודע מה, לשבת אפילו, אני אפילו מציע את עצמנו פה במועצה, בצוותים שלנו, להתייעץ, לא להיות לבד. להתחזק, כאילו להעביר פה מסר מחזק. אנחנו הורים בדור מורכב, אוהבים אתכם. עושים כזה, באמת, אפילו בלי ציניות. כן, אנחנו פה כן, ביחד, כן, בסירה כן. הזאת. ממש, וכל ממש. וכל אחד מחזק ומתחזק ורואה עוד משהו וקורא עוד משהו, ופעם הוא קם ונופל, ופתאום הוא מצליח להרים את הראש מעל המים, כמו שאת שמטערת אסנת, ופתאום יש לו איזה שבועיים, וואו, עלייה, בלאגן וקורונה וזומים ולא יודע מה. אוקיי. Okay. כן. אז תשמע, אני חושב שהמקום הזה של הנוכחות הוא באמת להיות שם. או כמו שהצעתם כל, כל מיני מחשבות לגבי מה אפשר להיות שם הורה נוכח. מה זה בכלל לא אומר להיות הורה נוכח? זה באמת, זה להיות באמת המקום הזה שגם מחובר, מחובר לעצמו, מחובר לערכים שהוא, מחובר למי שהוא אדם. אני חושב שחיים אומר לקח את זה לעוד כיוון שבעינם הוא מרתק, מה, מה זה להיות הורה נוכח. הורה אה, נוכח זה בעצם, במובן הזה, זה הורה... שהילד יודע להגיד מה אבא עכשיו אומר על הסיטואציה הזאת. מה אימא אומרת. הורה נוכח... זה רע דמות דיכאונו של אביו. בדיוק, ממש ככה. זה בעצם היכולת של יוסף להיות בלי, בלי הורים. נכון, הוא נמצא שם לבד, הוא נמצא במקום רחוק, אבל הדמות... של אבא נוכחת בקרבו. ואנחנו בעצם, הנוכחות הזאת שלנו כהורים, מתוך המקום שאני מתמודד עם הפח, אני מתמודד עם עצמי, אני גם מתווה דרך, ואני גם אומר מה, מה העמדה שלי לגבי דברים. והמתבגר בעצם בתוך המקום הזה יכול להיות בכל מיני סיטואציות ולהפעיל את הראש אפילו לשבריר שנייה. ולחשוב רגע, מה, מה עכשיו ההורים שלי אומרים? כלומר, המקום הזה של נוכחות, נוכחות זה בעצם, זה להיות נוכח במקום, במקום הזה, לא במקום שדווקא הלכת עם הילד לכל מקום שהוא נמצא. כן, אבל זה איזשהו משהו אידיאלי. איך יוצרים את זה שה... שהנוכחות ההורית הזאת נמצאת? כי הרי אם אנחנו נכנס אליו, כנראה הוא ידע מה אנחנו רוצים ממנו, אבל לא בטוח שזה יהיה במקום הטוב של הדמות יוקונו של אביו. השאלה היא, האם, איך אנחנו באמת מצליחים להכניס את זה לילד כש, כשזה ממקום טוב? כן, כן. זה, זה באמת שאלה טובה. כלומר, איך אנחנו עושים את זה מתוך מקום... לדעתי מקום... צריך לי לייצר כזה צ'יפ כזה, איזה שבב שאתה מכניס לו בתוך האור. קח את הכל רגע, נתון יודע איפה הוא. אתה נוכח בחיים <laughs> שלו. <laughs> גם אומר לו, הוראות. <laughs> כמה <laughs> זה, אתה מסתכל? זה עושה לו כזה <laughs> הבזקים במוח כזה, לא, אתה לא בסדר, <laughs> بز, بز, עברת את הזה. Tam, לא, אני באמת, חושב שקודם כל באמת חשוב אה, לא לראות את המתבגר רק דרך הנושאים שמטרידים אותנו. כלומר, אנחנו כהורים ודברים מטרידים אותנו, ויש נושאים שאנחנו דואגים עליהם, וזה כמובן בסדר וכמובן מובן, אבל לפעמים אנחנו עלולים להישאב לראות את המתבגר שלנו רק דרך הדאגה, או רק דרך נקודה מסוימת שמטרידה אותנו, ובעצם אנחנו פוגשים אותו, אנחנו, אנחנו לא פוגשים אותו. אנחנו בעצם... אותו רק בגבולות, רק ב... בגבולות, או אפילו לא משנה מה זה יהיה. לא משנה, נושא שמטריד אותי לגבי הילד שלי, ואני חושב רק על זה. איך היית בבית ספר היום, נניח, רק על זה אני יכול... כאילו, אני לא רואה אותו שום דבר מעבר. אנחנו יכולים... המקום הזה שאני עלול לראות את הילד שלי באופן מאוד מאוד, מאוד צר, לראות את הזהות שלו באופן מאוד מאוד צרה, והרבה פעמים מתבגרים, מתבגרים עלולים לחוש את המקום הזה, שמתעסקים איתם רק... חוזרים בסוף, לא משנה מה נדבר, בסוף נגיע לאותו נושא, לאותה נקודה. אז קודם כל, המקום הזה של הקשר זה לראות את הילד שלך רחב. תתאר, תתאר, סתם. לראות את הילד שלך רחב, מה שאני מתכוון זה שבאינטראקציה שיש לי עם הילד, זה לא הזדמנות לפתור בעיה עכשיו. הילד הוא לא, אני אנסח את זה בוטה, אבל זה לא לא במובן הזה, הילד הוא לא בעיה שצריך לפתור. כלומר, אנחנו... המפגש שלי עכשיו זה לא לדחוף לו איזה אלון שבת, תראה, אתה... בדיוק קראתי פה משהו מעניין, תראה את זה, מה... אין כאילו להיות כל הזמן בתחבולות וטריקים לגבי הנושא הזה שמטריד אותי עכשיו. זה לא שזה לא חשוב, אבל אי אפשר להישאב רק לשם. כי ברגע שאנחנו נישאב רק לתמה אחת, רק לנושא אחד שמטריד, המתבגר הוא להגיד אז מי אני? זהו, זה מה שיש בינינו. המרחב שלי זה רק עם 1, 2, 3, 4, והמתבגר הפעיל מזמין איתנו קשר הרבה יותר עשיר. והמקום הזה שלי כהורה זה לראות, שוב, זו עמדה קודם כל פנימית, ועוד מעט אני לא יודע על הפרקטיקה של זה, אבל קודם כל זו עמדה פנימית שבו אני רואה את המתבגר שלי הרבה מעבר רק לבעיה הזאת, מעבר רק לנושא הזה, ולראות אותו ולהיות איתו. להיות איתו במקום של, של הבינג, לא רק המקום הזה של... של לפעול ולעשות, אלא פשוט להיות איתו שם, להיות שבמקום שהוא נמצא בו. כן, כאילו, תשאלו כל מטפל משפחה, תשאלו רופא נגיד, כן, תגידו לרופא, לכו לרופא משפחה. לא משנה מה תגידו לרופא משפחה, אז הוא יגיד לכם בסוף את אותה טיפ, נכון? מה בסוף רופא משפחה אומר? מה, מה יש לרופא משפחה בסוף לומר? זה ויראלי ו... גבירה לא לי ו... תעשה כושר. תעשה כושר. תעשה... <laughs> לא משנה <laughs> מה, איזה מחלה תבוא, <laughs> תעשה <laughs> כושר זה עובד. עכשיו תלכו למטפל משפחתי, תבואו למטפל משפחתי, תגידו, נו, נו תן להם איזה טיפ ככה, מה... כמו שרופא, תן, מה, מה יש לך להגיד? מטפלים משפחתיים זה הדבר הכי בנאלי, אבל כמו שהכושר הגופני הוא בנאלי, אבל הוא, הוא בעיניי מאוד מאוד חשוב, זה, זה ארוחת ערב משפחתית. או ארוחה, או מקום שבו מתכנסים ביחד, בתוך כל השטף הזה של החיים. ותראו, אני עוד לא מדבר על שיחה, נכון? אנחנו, אני עוד לא אפילו מדבר עם שיח עם מתבגר, אני עדיין רק במקום הזה של להיות, להיות שם, להיות שם בחוויה. להיות שם עם המתבגר. בצחוקים. להיות בצחוקים, בפשוט. מה שאני עכשיו אומר הוא משהו מאוד מאוד פשוט. זה להיות שם. פשוט להיות. היכולת להניח את הפלאפון שלנו הצידה. היכולת שלנו להיות באמת נוכח. במייטפולנס, בנוכחות שלי עכשיו עם אתה המתבגר. אתה יודע, זה, זה מזכיר לי כאילו שהבאנו פה כמה פעמים uh, למועצה את uh, דוקטור גלית זיגמן מהסמכות החדשה, שזה הבית מדרש המקביל שלך עם עומר. והיא באמת מדברת על, היא קוראת לזה שיטת החביתה. זה מאוד מזכיר לי שבסוף יש שם איזה מין אמירה כזאת שהקשר שלנו עם הילדים הוא לא עכשיו משהו דרמטי של בני, אני רוצה לשבת איתך ולדבר ולשאול מה שלומך. תוך כדי שאתה חותך סלט, תוך כדי שאתה חי בפשטות ואתה פשוט חי. אתה מתעניין, אבל אתה מתעניין לא בגלל ששמעתי פודקאסט שצריך להתעניין. או לא יודע מה, או קראתי בספר הדרכה למתבגרים. פשוט אני מתעניין, כי זה הבן שלי, זה מה ש... כאילו במחשבה, בתודעה, אני זה הבן שלי המתבגר, הוא חי פה בתוך הבית. וואלה, אני רוצה לדעת מה שלמה, ואני לא צריך לעשות מזה דרמה של איך עושים ואיזה משפטי פתיחה, משפטי סיום ומשפטי אמצע. פשוט תוך סלט, או לא יודע מה, או תוך כדי נסיעה, מוזיקה נגיד, תוך כדי ששומעים שירים. בוא תשמע עכשיו שיר חדש איזה בתחום, פת... אתה חייב לשמוע את זה. ופתאום משהו מתחיל להיווצר שם, כן, רגעי... כן, כן. זה בעצם כי יש הרבה רגעים, אנחנו, הרגעים שאנחנו הרבה פעמים רוצים לדבר או להיות שמה, המתבגר לא שמה. וזה המקום הזה לזהות רגע. הנה, נסענו עכשיו לצפון עם שתי רכבים, פתאום המתבגרת שלי לבד איתי, פתאום היא מדברת, הופה, בוא נהיה שם. בוא ננצל את הרגע הזה שקורה. וזה באמת איזה מקום של איזושהי הקשבה לגבי התרחשות שקורית להיות מודע אליה ולזהות אותה ולהיות שם. ואני אומר דבר והיפוכו, ובמובן מסוים גם אני רוצה לייצר שיח מלאכותי על דברים. כלומר, אני, אני מסכים עם זה, מאוד אוהב את זה, אבל באותה נשימה, גם אני גם רוצה גם, בתוך הנוכחות ההורית שלי, בתוך, אני מרחיק ארוחת ערב, ואני תופס רגעים, ואני שמה, אבל בתוך המקום הזה, אני גם לפעמים אגיד, מייצר... אני רוצה לייצר שיח על נושא מסוים גם. גם לזה, אני, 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 בעיניי, יש, אני מזמין יש גם... יש משמעות מקום גדולה. כן, לעצמת. אני אומר זה מוריד... זה ארוחות ערב האלה שהזכרת, כאילו... כינוע... לא, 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 לא דווקא. למשל, אה, אה, מתבגרת מורידה וואטסאפ. אין דבר כזה שמתבגרת מורידה וואטסאפ בלי שיחה. של ההורים על זה, באיזה מובן. <ש> עכשיו <ש> הורד, <ש> הורדנו עכשיו על אפליקציה וואטסאפ, בטקס, בטקס שרואים את הוואטסאפ יורד, אנחנו נגיד לבת, אנחנו מורידים וואטסאפ, בסדר, אחרי שעה באוויר, עכשיו אנחנו נעשה שיחה, ובשיחה הזאת אנחנו רוצים לדבר. זה יכול להיות שיחה קצרה, אבל בוא אני נוכח. אני לא יכול להגיד, אני לא יודע, זה לא הדור שלי, אני מהגר בארץ זרה, לא יודע, לא, לא. אני בוחר להיות נוכח בחיים שלך, ואני רוצה להגיד מה אני חושב על וואטסאפ. ואני רוצה גם להגיד לפעמים גם דברים קצרים, אבל יש לי מה להגיד. ובאותה נשימה, ופה אני רוצה רגע להתקרב גם במרחב של, של כלים, אני מזמין את המקום של שאילת שאלות. שאילת שאלות... זה כלי, אתה אומר. זה כלי בעיניי. היכולת ספרית, לשאול שאלות. מה שאני מתכוון זה ש... שהורה שואל את המתבגר שאלות? כן. כן, עכשיו זה יכול להיות בתוך השיחה של הוואטסאפ, עכשיו כמו שאני מדגים, אבל זה בכלל משהו תנועה בכלל, זה גם יכול להיות גם תוך כדי לחתוך את הסלט. המקום הזה שגם שואלים שאלות. המקום הזה שאני עוזר למתבגר לחשוב על החיים שלו, לפתח את הזהות שלו, בשאלה קטנה שאני גם אשאל. בסדר, למשל, אני עוד שנייה אחזור על הוואטסאפ, למשל אני חותך סלט עם הילד, ותוך כדי עולה איזשהו נושא, אז אני אדבר עם הילד, אני אשאל שאלות על זה, אני לא רק אנאם נאום. המקום הזה שאנחנו נואמים נאום, שוב, הוא חשוב, כמובן, זה הנוכחות הורית, זה להגיד מה אני חושב, אבל אני גם שואל, אני מפתח את הגבול הפנימי אצלו. אני יכול לשאול את המתבגר... אתה גם פותח לו את הלב, כשאתה שואל שאלות, הוא הרבה יותר קשוב אבל כאילו, אתה יודע, שאלות... לא, תגיד את זה. כן, סגן, חבל. לא, ההנחה של הפחד, הוא מגיע שם, שכאילו, הרי כל מי שמאזין לנו עכשיו, מה הוא ישר, אומר, אוקיי, אני בא וכזה, בא לשאול שאלה את הבן שלי. ואז אני רואה, המבט המתבגר הזה של אבא מה, כאילו, מאיפה הבאת? מה, מה קורה? בדיוק, בנקודה הזאת, <laughs> בנקודה זה מחליש, הזאת, זה מחליף, אור... זה גורם לך כאילו לפחד. במקום הנמנע אתה הולך, כן. במקום של ההורה שהולך לשליטה, אני אשמיע לך מה שאני רוצה ואתה תהיה בשקט. במקום של הנוכחות אני משמיע את דעתי, אני בוחר להיות ההורה שלך, ואני בוחר להיות נוכח, ואני בוחר לומר עכשיו ולשאול שאלות. עכשיו, אני יכול לשאול שאלות כמו, שוב, זה יכול להיות גם בשיחה מובנית וגם בשיחה זורמת. איך אתה יודע לזהות מצבי סיכון? אבא, מה, לא, uh, מה, לא, מה, תגיד, מה הקווים האדומים, okay, אוקיי, אתה, אתה הולך, לעיר, מה הקווים האדומים בעיניך שיש? מה, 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 מה הקווים האדומים שיש לך, אה, ש... איזה, איזה דבר, לדעתך, לא מתאים ש... שיעשו? המקום הזה, אה, גם, וגם משאול שאלות כאילו כלליות, לאו דווקא אם אתה עושה או לא עושה. מה העמדה שלך, מה אתה חושב על סמים קלים? מה אתה חושב על זה? אני, אני לא שואל עכשיו דווקא אם עישנת אתמול או לא, אבל אני נוכח, ואני שואל שאלה לכת, מה... האג'נדה שלך, מה יש לך להגיד על סמים קלים? אני לא עכשיו נכנס לדווקא אם כן או לא, מה עשית אתמול, אלא אני נוכח בזה שאני שואל שאלה. מה דעתך בסמים קלים? מה, מה אתה חושב על זה? עכשיו, בשאלה הזאת, אני אגלה לכם סוד, במובן מסוים לא אכפת לי מה הוא יענה. במובן מסוים, זה חשוב לי כמובן להקשיב ולהבין מה הוא אומר. במובן מסוים, עצם השאלה דיינו. אני שואל אותו מה הוא חושב על... מה, למה? כי, כי בעצם אתה, אתה מעביר מסר שמה? אני לא מעביר מסר. אני, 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 אני לא מעביר, אני כן מעביר נסר, פה אני לא מעביר נסר, פה אני עוזר למתבגר לחשוב על החיים של עצמו. אני נוכח, במה, מה הוא, עכשיו הוא צריך להגיד לי מה הוא חושב על סמים קלים. עם איזה חברים לדעתך לא מסתובבים בעיר? איזה, לא, לא, לא שאלתי עכשיו עם מי אתה עושה. לא, אני לא שואל אותך עכשיו עם מי אתה מסתובב. עם איזה חברים לדעתך לא מטיבים, שהולכים בעיר, במדרחוב בירושלים. לא יודע אם בהר חברון זה רלוונטי, כן, אבל אתה איפה שאתה... עכשיו זה לא רלוונטי לאף אחד. נכון. אבל עם איזה חברים לא נראה לך נכון שמתבגרים מסתובבים? כי מה? עכשיו, עצם השאלה הזאת היא יעקב ויוסף. היא המקום הזה שבו המתבגר אולי עוד שבועיים ילך לאיפה שהוא הלך, ואפילו לשבריר שנייה הוא ייזכר בשאלה ששאלתי. אולי גם לפעמים השאלות גורמות לנוער להבין שההורים שלהם קצת בעניינים. אם הם שואלים פתאום על סמים קלים, סמים קשים, סוגי שתייה, כל מיני דברים, אומרים וואלה, כאילו ההורים האלה דווקא מבינים. כשאני אצטרך, אולי הוא לא יענה באותו רגע, אבל כשהוא יצטרך הוא יגיע, כי הוא ידע שהם שמה. סליחה אבל שאני מקשה, סליחה שאני מקשה, אני פשוט מקבל פה מאות וואטסאפים מהורים שמבקשים ממני לשאול, סתם. אבל סליחה שאני מקשה, כי אני כן רוצה להראות גם איך זה נראה. ואפילו בתור אבא למתבגרים. זה מין מבט כזה, שהוא מסתכל עליך מאיפה הבאת את השאלה, והוא אומר לך משהו כמו, כאילו, אבא, אני לא מעשן, מה אתה רוצה? אתה מבין? ובזה זה, והוא חותך אותך במקום, הוא קורע אותך. ואתה באת בטוב כזה להנכיח את עצמך ולעשות, והוא כאילו, אבא, אני יודע שלא להסתובב עם כל הערסים, אני סבבה, מה, אתה חושב שאני מסתובב עם הערסים? בוא, אתה לא סומך עליי? וטה, טה, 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 וזה הולך לכאילו... סליחה שאני מקשה. אתה לא, מעולה. בסדר. זה בדיוק הנקודה. הנקודה, הנקודה היא, זה שאני לא... במקום נסוג, אני לא במקום נבעל, אני במקום מקשיב. אני כן אקשיב למתבגר, אני כן אשים לב מה הוא אומר לי, אני לא, אני לא רובוט. אבל אני גם באותה נשימה, במקום הזה שאני מקשיב וקשוב לאבא תחפור, אני גם לא נבעל מזה כל כך. אני לא נלחץ מזה במובן הזה שאני מבין את הסכנות שיש, והנה הבת עכשיו הורידה וואטסאפ, ואני רוצה לעשות את השיחה שיחה על וואטסאפ, והיא תגיד, אני יודע את הכל על וואטסאפ, ועדיין אני רוצה לשאול אותה איך היא תגיב. אם יגידו למישהי בקבוצה, תסתמי את הפה מיד בכלל, או העלית בדיח, בדיחה לא מצחיקה, למה את מעלה בדיחות? אני עדיין, אין לי את הפריבילגיה לא להיות שם, בוא נגיד את זה ככה. בתוך המרחבים האלה של קבוצת וואטסאפ, כדוגמה כמובן, המקום שלי כהורה... להגיד, אני עכשיו, אנחנו עכשיו נוריד את האפליקציה, ואבא ואימא יעשו שיחה עכשיו על האפליקציה גם חמש דקות. זה, יש בזה משמעות לטקס הזה של השיחה הזאת, שבו אני בא ואומר, אה, הילד עכשיו אומר, אני אה, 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 לא יודע מה, רוצה עכשיו להיכנס לראות נטפליקס, לא יודע מה. אז אני כהורה, אוקיי, הורדנו נטפליקס לבית, לא נכנס עכשיו כן ולא. נגיד הורדנו, אז אני רוצה לעשות שיחה עם, עם המתבגר שלי על פורנוגרפיה. מה אתה יודע על פורנוגרפיה? האם נתקלת בפורנוגרפיה? ואני רוצה להגיד לך מה הבאים החושבים בפורנוגרפיה, שתיים, שלוש משפטים. אנחנו חושבים פורנוגרפיה זה דבר גרוע, זה בכלל לא קשור ליחסי אישות, מנצלים את האנשים שם וכו' וכו' וכו'. כלומר, אני כהורה, הילד שלי יכול לדעת מה אבא הבאים שלי חושבים על הנושא הזה. גם בסוף זה נותן לו מקום לפנות כשהוא נתקע, כשהוא רואה את זה בטעות. גם חשוב להגיד את זה לנער. ממש. אגב, חיים אומר, הוא תמיד אומר, כן, והסליחות, הוא אומר, להגיד, אנחנו כתובת בשבילך. אם יש לך עוד דברים, דיברנו עכשיו על הוואטסאפ, אם יהיה לך בהמשך עוד דברים, אנחנו נרצה לשמוע. כלומר, זה גם לא שגר ושכח. כלומר, זו תקשורת שלמה שבה אנחנו כל הזמן עם אצבע על הדוח. מה אתה מחייך, אדם? גם מזה שמעתי מגלית זיגמן יצאה יפה, שהיא אומרת שבסוף אתה גם יכול להגיד מין משפט כזה, שאם יש לך בעיה, תפנה אלינו, ואנחנו מבטיחים לך שלא נכעס. ואם נכעס, אז תזכיר לנו שהבטחנו שלא נכעס. וזה עושה מין חיווט הפוך על הפוך כזה במוח, שהוא בעצם מבין שיכול להיות מאוד שתיכעסו. אבל עדיין, אנחנו, יש משהו מעבר, תזכיר לנו שהבטחנו לך שלא נכנס, כי אנחנו, שלא נכנס, כי אנחנו רוצים לעזור לך. סתם, זה יצא יפה כזאת. ממש. ואני גם טוב, מקבל פה צריכים, מאות תגובות של אנחנו כאילו. אנחנו צריכים קצת להתקדם, אז... סתם. התחלנו בכלי הזה של שאלת שאלות, שבאמת הוא יכול לגרום לקשר משמעותי ולקשר בכלל בין הורים למתבגרים. איזה עוד כלים ככה לה, יש להציע להורים? עוד כלים, תראו, קודם כל אני... אני... רגע, בועז, אתה נהנה, נכון? אה, חבל <laughs> הזמן. כן. מאוד נהנה, כיף גדול. כן, אני אקבל אותם את מלא תגובות, של איזה יופי, סתם. <laughs> די, סליחה, חזרתי <laughs> לבדיחה. <laughs> כן, אוקיי. אז בואו נסתכל את מה אמרנו עד עכשיו במובן הזה, הרגע, של כלים, בואו נאסוף קצת, כי אני חושב שכנענו פה קצת כמה, כמה כלים. כלי אחד, לפני שאני בכלל ניגש לדבר עם, עם המתבגר, עם המתבגרת, אני קודם כל בודק את עצמי. אני כל הכל מתכנס פנימה. לפני שאני ניגש רגע בכלל, מאוד קראנו להגיד, בוא נגיד מה נגיד לו, מה, מה אומרים לו. העצה הבסיסית היא קודם כל, שאני, אני ככה רוצה להדגיש, זה קודם כל המקום שלי כאדם, המקום שלי כהורה לבדוק את עצמי. אני זוכר את עצמי למשל, שהבת שלי הבכורה הייתה בכיתה ב', ואני גדלתי בזה שהתחלתי לנגן אורגן בכיתה, לא יודע, א', ב', אלה אחרי זה פעמים, <laughs> לא עניין אותי, אחרי זה פעמיים ושלוש <laughs> הפסקתי, רציתי בסוף כדורגל, חזרתי בסוף לכל כדורגל. לא <laughs> <laughs> ואז, ותמיד היה לי כזה בראש, שאחר כך שהתבגרתי וגדלתי בגיל ההתבגרות וכולם נגנים סביב המדורה, והיא, אללה, נו, אני לא יודע לנגן, למה ההורים שלי לא, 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 לא התעקשו איתי, לא התעקשו איתי על, על האורגן הזה שם בחוק, עכשיו, ואז אני אמרתי לעצמי, שאני אגיע. להיות עכשיו... הורה, אין דבר כזה, אני אתעקש על זה. עכשיו, זה דבר שלא הייתי אפילו מודע, מה שאני עכשיו אומר לכם, לא הייתי לגמרי מודע לזה. עכשיו, אני פתאום ילדה בכיתה ב', פתאום אני יוצ... לא, לא משחרר. היא, אני, <laughs> כיתה א', ב', היא לא סובלת את החוג. עכשיו, <laughs> זה לא מעניין אותי. <laughs> ואני אומר לה, אין דבר כזה, אנחנו נלך לחוג, את תודי לי בסוף. <laughs> עכשיו, את <עכשיו>, רואה <עובד laughs> את הבת מסכנה, היא בוכה ומנגנת בחוג. <laughs> <laughs> תראה, איזה מקום שלי כהורה, זה לקח לי זמן להבין, רגע, מה, מה קורה לי? מה קורה לי? למה אני מתעקש איתה? אז אני אומר, אני נותן את זה כדוגמה שקודם כל אנחנו כהורים לפני איך אני באינטראקציה עם המתבגר, זה קודם כל איפה אני. זה כלי ראשון, איזה מין רפלקציה עצמית, עצמית כזאת, רפלקציה של עצמית. שמתוך מה מניע כן. אותי כן, להסתכל, כן, להתבונן. כן. דבר שני שדיברנו, זה הכלי ש, של, של להיות ביחד כהורים. המקום הזה זה, של ההורים... המקום הזה של ההורים להיות ביחד. המקום הזה אה, של ההורים סליחה. להיות בתוך המקום הזה שאנחנו יחד באותו קושי ולצאת מתוך איזה מקום של אה, הקושי שלך לא מעניין אותי ואצלי הכל חיים תותים. אלא אה, המקום של, אוקיי, לך זה מפריע, לך זה מפריע, אז בואו נדבר על זה. בואו נהיה בתוך איזה מקום של כבוד והקשבה במרחב שלנו המשותף כהורים. אה, ומתוך הדבר הזה נדבר. דבר שלישי, דיברנו פה על המקום הזה. שלא לדבר רק עם בעיות. כלומר, גם המרחב שאני מדבר על שיחה, לא לדבר על זה רק, רק, רק בהיבט של בעיה. כלומר, גם אם אני מדבר עם הילד שלי על, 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 על מחשב, לא על, אי אפשר לדבר על זה רק בהקשר של בעיה, אני גם יכול להתעניין מה הוא עושה שם, מה כיף לו שם כלומר, לא לראות את זה רק צר. לא לראות רק את הכל כבעיה, לראות את הדברים באופן רחב, גם לראות מה כיף לו ומה לא כיף לו. וחלק מזה גם לדבר על הסכנות, אבל אי אפשר רק לעשות שיח על סכנות. כלומר, זה... זה ובכלל לראות את הנער כמכלול אחד גדול של הרבה דברים, ולא רק הבעיות. ש... כן, כן, פרושים. בדיוק, לראות אותו במקום הזה של... במקום הזה של, ה, של המכלול. דבר mm -hmm. נוסף שדיברנו זה לשאול שאלות. שאלות שבהן אני שואל שאלה ואני מתעניין, ואני נותן מקום בשאלה שלי, על ידי זה שאני מתווה את הדרך של על ידי השאלת שאלות, וגם דיברנו על זה של להגיד דברים, אבל הרבה פעמים באופן קצר... וברור, כלומר, זה, זה, זה מה שאמרנו עד עכשיו. אני כן חושב עוד... היה כלי אבל... נוסף של ארוחת ערב, שזה איזשהו כלי של מפגש, לייצר את, לייצר את, ה... את, את ה... המפגש. כן, המקום <אז> של ארוחת ערב, וגם ממש בהתחלה, זה, זה הכלי שאת הבאת את אסנתה, ואני מאוד אוהב אותו, זה המקום הזה. של ההורים לא לבד. בעיניי זה כלי משמעותי מאוד. וגם אתה נדב הזכרת את המקום הזה, איזה מקום שאתה מרגיש לבד שם, וכל אחד, ורק למה לי לא. והמקום הזה, המקום הזה שאנחנו ביחד, המקום הזה שאנחנו כקהילה, כהורים ביחד, דבר שהוא כל כך חשוב. זאת אומרת, הייתי באחד היישובים, לא בגזרה שלכם, לא בטח, לא בטח, אצלכם לא בטח. אצלנו כל ההורותים משלימים. ובאמת היה שם איזה, היה קטע היה שם בקיץ, ילדים סיסימו כיתה ח'. רצו לנסות לכינרת. שימו חטא, רצו לנסות לכינרת. לחוף קינר, כאילו התכווננו. לחזק שם, לפתוח דוכן, אני יודע. ורצו לנסות לכינרת, וההורים, כל אחד צפון לביתו, מתקשם אמרו מתבגר, ולא יודעים מה לעשות, כי רק אני לא. כל מתבגר אומר, רק אני לא. עכשיו, באמת היה חלק מההורים שכן הסכימו, חלק שלא הסכימו, אבל החוויה ההורית שם הייתה שכל אחד הרגיש לבד. אמא אחת הרימה טלפון. וזה המקום הזה באמת שאני לא לבד. המקום הזה שהאמא הרימה טלפון, והם ישבו ביחד כל ההורים, והם דיברו על הדברים, ואחר כך הם גם נפגשו כולם ביחד, והם מתבגרים. והם הגיעו למסקנה שהם יכולים לנסוע לכנרת, אבל שתי אבות אמרו שהם ישימו, יקימו אוהל רחוק-קרוב, שבו הם, הם שמה. הם יקפצו, יראו שהכל בסדר. עכשיו, לא משנה אם אנחנו בעד, נגד הפתרון, זה לא הנקודה. הנקודה היא הביחד הזה של ההורים, זה שהקהילה פתרה פה נקודה ביחד, ולא כל אחד נשאר. אז, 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 הכלי הזה זה באמת להרים טלפון. שלום, את אימא שלי טל, נעים מאוד, קוראים לי ככה וככה. את האימא שלה, זה, בוא נהיה בקשר אחת עם השנייה, נוכל לעדכן אחת את השנייה? בוא נהיה בקשר. כלומר, אז בעיניי זה עוד כלי שככה אה, דיברנו פה. אני חושב שאנחנו גם כהורים, אני לא יודע אם לקרוא לזה כלי, אבל זה דבר שאני יותר ויותר חושב עליו בזמן האחרון, המקום הזה שאנחנו כהורים מופתעים מזה שיש לנו משא ומתן עם המתבגרים שלנו. אבל אני חושב שהמקום שה המופתע הזה, אני רוצה לאתגר אותו. כלומר, המקום הזה שמתבגרים, הם euh, מנהלים משא ומתן. כלומר, בסדר, עד גבול מסוים וכו', אבל קודם כל בבסיס זה חלק מהזהות. מה זה חלק מהתפקיד. זה חלק שלנו. מהתפקיד. כן. לא להיות מופתעים, איך אומנולוגיה. הוא... כן, זה בסדר. אני, אני אומר, מתבגרים, אה, מתבגרים אה, נושאים ונותנים, זה חלק מהבדיקת גבולות, חלק ממי ש... אני אוהב בא... להגיד להורים, בועז, שלפעמים <אח> אתה יכול להגיד למתבגר שלך, אתה, התפקיד שלך זה להתעצבן, ואני, התפקיד שלי זה לדאוג, הכל בסדר, כל אחד יעשה את התפקיד של <אח> שלו. <אח> <אח> חלוקת <אח> תפקידים פה, <אח> שלא יהיה... <אח> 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 לברר את הדרך שלו. אני חושבת שהמשא ומתן הזה בסוף נותן למתבגר לברר את דרכו. ואם לוקחים את זה ככה, אנחנו רגועים, כי זה לא נגדנו, זה לא בא להיכנס בנו כהורים. כן. מה, עוד טיפים? אפשר עוד, אתם רוצים? לא, אנחנו צריכים לסיים. אבל אולי כן, קודם כל, את כאילו תעשי את הסיום, אולי תגידי זה, אבל כן חשוב לי להזכיר לכל המלא מסכיתים שלנו, ש... שאנחנו כאן, במועצה, מחלקת נוער, להבה, מוזמנים להתקשר, לשבת, להתייעץ, הכל בסדר, כולנו באותה סירה, ורק לא לשכוח, להזמין אותנו לחתונות וכאלה. סתם, אבל לסיום, אסנת, מה את אומרת? אני רוצה לבקש מבועז שיגיד ככה איזשהו משפט אופטימי לסיום להורים, על אלה שמתמודדים עם כל המורכבות של הגיל הזה, ואז נסיים. משפט אופטימי. עד החתונה זה יעבור. יש ספר שאני מאוד אוהב, של סופרת בשם ענת הררי. היא קראה לספר, מתבגרים, משהו לא זוכר. והיא אומרת, היא עשתה משהו מאוד מעניין. היא ראיינה הורים בגיל ההתבגרות, על הקשיים, הורים, קשיים של גיל ההתבגרות, ואז היא חיכתה עוד כמה שנים והיא וראיינה אותם שוב. וזה ספר נפלא, כי אתה רואה את החוויה הקשה. שהייתה במ... בתוך גיל ההתבגרות. וכמה שנים אחרי, ואתה רואה את הלפני ואת האחרי. ויש בזה משהו באמת מקסים בספר הזה, כי הוא נותן, את... בתוך החוויה משנה, שלנו כהורים מתבגרים, מוכה. כן, זה ממש קשה, ממש קשה. המקום הזה, כמו שאנחנו מדברים פה על ה... שעזבו אותי, ומה אתם רוצים ממני, ומה אתם חופרים לי, וכו' וכו', וזה באמת יכול... דיברנו על זה יחד למקומות של נעלבות ושל פחד וכו'. והמקום הזה שאתה בסוף, כמו שאתה קורא לזה, אני נשימה ארוכה. המקום הזה שאני בסוף לוקח נשימה, אני נוכח, אני מחזיק את זה, וגם יש באמונה, אמונה שהדברים בסוף יסתדרו. אמונה שאני, אני, זה לא אמונה עיוורת. אני אורה נוכח, אני אורה עם אצבע על הדופק, ובאותה נשימה גם אני יודע, מקווה וגם מתפלל. מתפלל לריבון העולם שהדברים בסוף יסתדרו. ויהיו טובים יותר ויתמנפו. וואו, תודה רבה, זה בהחלט כן, אמירה וואו. אופטימית. <laughs> <laughs> לסיום, <laughs> תודה <laughs> רבה <laughs> שהיית איתנו, תודה לנדב. אסנת, okay. תודה. מוזמנים. תודה לאריאל פה על המאחרי הקלעים. כן, לאריאל על ההקלטה. אתם מוזמנים גם, אה, אה, יש לנו קבוצות אה, וואטסאפ שפתחנו להורים בהר. אסנת, רוצה נכון. להגיד איזה מילה? מוזמנים אה, להצטרף, קבוצות okay, של, של שאלות, שאלות ותשובות. שאלות, ונוכל להביא לפה לה, לה, להמשך הפודקאסטים. תמשיכו לעקוב אחרינו, אה, תשתפו. מה עוד אומרים הצעירים <laughs> היום? זהו, תודה. בועז, תודה. תודה, תודה. תודה. בהצלחה. <laughs>